ברוכים הבאים, חברים של סטיץ'. יום הטיפוח. איזה יום מיוחד! היום הוא יום המיוחד שלי. שום דבר בעולם לא יהרוס לי את היום המיוחד שלי. קצפת, את רוצה לבוא לראות את היום המיוחד שלי? מה זה? שלום תות, בהחלט יום מיוחד. מה כל כך מיוחד? מה זה הדבר הזה? זה יום הטיפוח. יום הטיפוח? תות, אנחנו הולכים עכשיו לעשות לך טיפוח. אני הולכת להפוך אותך לבובת חרסינה. מה? עליי? לא, כן, לא, כן, לא. כן. מה זה אומר? דבר ראשון, תראה, לי יש את מסכת הדרדסים שלי. מסכת לך הדרדסים. תהיה מסכת אבוקדו. על הפנים שלי? כן, כן. לא, קצפת. אין שום סיכוי בעולם שתהיה לי עליי מסכת אבוקדו. שמעת את זה? בחיים לא. מה? היא שמה לי אבוקדו בפרצוף. הנה אתה כבר עוד כמה דקות תראה זוהר כמו נר. ממש אבוקדו. זה דווקא טעים אבוקדו. כל מה שנותר תות זה לשים לך כמה קוקיות כדי להפוך אותך לבובה. מה? כמה קוקיות בשיער? כן. לא, קצפת, עד כאן. אני לא מסכים בשום פנים ואופן קוקיות על השיער שלי, שמעת? טאדאם! מה זה קוקיות? קוקיות, עכשיו אתה יפה תות, אתה נראה כמו בובה. ממש. וזהו. מה זהו? זהו. את בטוחה? זהו. מרגיש לי שחסר פה משהו. מה חסר? לא יודע. היי, סטיץ'! שלום קצפת ותות. יום טיפוח לסטיץ'! סטיץ', אתה בא? אני הולך לעשות לך יופי של תסרוקת. ואני הולכת להזמין לסטיץ' תור במספרה, כי אין שום סיכוי שאתה תצליח. יש לו המון פלונטרים והמון קשרים. באמת? יש לי פה את המסרק. את תראי שאני אצליח. מוכנים? יוצאים לדרך. סטיץ', אתה רוצה שאני אסרק אותך? אני הולך לעשות לו טיפול. בוא סטיץ'. בוא אליי. בשום פנים ואופן לא תתפוס אותי. אני יותר מהיר ממך, אני אתפוס אותך. לא רוצה להסתרק, לא רוצה ולא רוצה, לא רוצה ולא רוצה. טוב, בסדר, אני נכנע. ניצחת אותי. שלום, מספרת כלבים? כן, זאת קצפת. מה שלומך? אני רוצה לקבוע תור לסטיץ', לסירוק. יש לו המון קשרים. אפשר לבוא עכשיו? נהדר. מלא קשרים. אאוץ', יש לי המון קשרים. אני יודע שכואב לך, אבל אני אבוא איתך. אל תדאג, יהיה בסדר. זה חשוב מאוד שאנחנו נדאג לטיפוח שלך. אתה זוכר מה קרה לך בפעם האחרונה שלא הסתרקת? זוכר, היו לי המון קשרים. אז יוצאים לדרך? במוס! במוס. יאללה. יוצאים לטיפוח! במוס! ביי ביי. הצילו. איזה רוח נעימה. אני מכיר את הריח הזה. זה הריח של המספרה שלי. אנחנו נכנסים ליום הטיפוח של סטיץ'. סטיץ', שלום, בוקר טוב. אוקיי, אנחנו מוכנים להתחיל את הטיפוח. סטיץ', אתה מוכן? מוכן, כמו שאתה היית מוכן. לשבת על קיפוד. הצילו, מים. סטיץ' ממשיך לעשות את הטיפוח שלו. איך
איך אני אוהב להתנגב. מה זה? אני נראה כמו קצה מהגפן מתוק. וואו, מי זה בא? איזה חתיך אתה! סטיץ' חזק! יש! קודם כל צריך לשתות. מה זה? כמה הוא שותה? הוא שותה כמו גמל. סטיץ', מה אתה אומר? אני כזה חתיך, אני כזה חתיך. עכשיו אפשר לקבל חטיף? להתראות ילדים, נפגש בפרק הבא.